יואבי, זה הזמן, קום, קום, יאללה. מה יש? כמה כסף אספת כבר? תיזהר אבא, אתה עושה לא כאב בטן. יש פה הרבה כסף, זה מלא. יופי. אתה יודע מה זה אומר, מחר תקבל בר סימפסון על סקייטבורד? יופי, סוף סוף רק תפסיק לנער אותו. טוב, תכף אני בוא. זה עושה לו להרגיש רע. חס חזון, אתה בסדר. כך, זה בשבילך אבל תיזהר. יאללה, שבור אותו, תן לו בראש כבר, מה אתה מפחד, יאללה. מה? את פס חסום? מה חשבת? מגיע לך, אתה קשה בשביל בר צימסון. יאללה. שימות הבר צימסון הזה. שאתן לחבר היחיד שלי בעולם פטיש בראש? אני לא רוצה את הסימסון כבר. אתה לא מבין, זה בסדר, זה חינוכי, בוא נשבור אותו בשבילך. אבא! מה? עוד יום, בבקשה. מחר, אחרי השוקו, עוד שקל. ואני מבטיח, אני אשבור אותו מחר. מחר? מחר, אני עוד מבטיח יום, אבא. עוד יום, שקל, אחרי השוקו. כן, אני דבר. מבטיח. כל הכבוד, בן. תודה. אל תדאג, פס חזון. אני אציל אותך. אל תדאג, הכל יהיה בסדר, אל תדאג. אל תדאג חזירי, אני אציל אותך. עכשיו אנחנו נמצאים במקום בטוח. חזירים אוהבים שדות, לא? במיוחד שדות עם כמה עצים. יהיה לך טוב כאן. אולי קצת קר, אבל לא נורא. אתה חזיר.